אני יושב עם אנשים, רבי אברהם. אומר, תגידי לי, למה אתה הורס את הבית? אתה יודע, במשלי אני אומר לה, ביהודה לד' למה זה יהודה לד'? זה פרק יהודה לב פסוק א'. למה דווקא ביהודה לב? כי זה יד. איך אומרת הגמרא? כמה ידיים יש לאדם? שתיים. שתי ידיים. כמה זה יד בגימטריה? 14. כמה זה 14 ועוד 14? 28. כמה זה באותיות? איזה אותיות זה 28? כוח. בידיים יש כוח. יש כוח לחבק? יש כוח לתת בוקס? יש כוח לבנות? יש כוח להרוס? יש כוח ל... הידיים זה כוח! כן, כתבתי חומר שלמה מלך ביהוד א', פסוק ראשון ביד, שחוכמות נשים בנתה ביתה, אישה חכמה, בונה את הבית. אבל חס שלום היא לא בחוכמה, ואיוולת, בידיה, תרסנו. היא בידיים שלה תרוס את הבית. אך, מה אני חווה בימים האחרונים עם אנשים. אך, בוא תקשיב, בוא תקשיב, משה מזמין הערב כפרה לך בו. התקשר אליי בחור. התקשר אליי בחור. הרב, אני מתקשר אליך שאני תחת השפעת כדורים. למה צדיק שלי, מה קרה? אני תחת השפעת סמים. למה צדיק שלי, למה אתה מגיע לזה? הרב, אני נפלתי לסמים קשים. אתה מכיר אותי. מי אתה? אתה זוכר אותי, הייתי בא לשיעורים שלך לפני 8 שנים בהתחלה שהיו לך 17 אנשים בשיעור. אתה זוכר? איפה אני אומר לו? הייתי בא לך לראשון לציון לשיעורים שלך בראשון, אתה זוכר? אתה יכול לשלוח לי תמונה צדיק שלי? לא, אני שלחתי לך מישהו שישלח לך הודעה במייל שאם אתה לא מתקשר אני מתאבד. אמרתי, כשתקשרתי צדיק שלי. אומר לי הרב, אתה יודע מי אני, אתה תראה אותי, אני מתבייש. לא, מה אתה מבייש ממני צדיק שלי? מה איפה אתה? אני אבוא לך אם צריך. אומר לי הרב, אתה מכיר אותי, אני הייתי 3 שנים בשיעורים שלך. מי אתה? מה אתה? לא זוכר, פלוני אלמוני. שלח לי תמונה שלך. אימאלה. ראי תמונה שלו, התחלתי לבכות. הבחור הזה היה בא לשיעורים שלי, ציציות בחוץ. איגור, אתה לא מאמין, הבחור הזה היה שובר קירות לעשות תשובה. איזה בחור, בחור לשעבר. לשעבר, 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 היה רקדן. יש להקה בארץ, לא משנה מי, הוא היה רואה אחד מהרקדנים. הוא בא, התחזק בשיעורים, חזר בתשובה. אמר, תגיד לי עכשיו, נפל לי הסימון, מי אתה? למה סמים? אמר לי הרב, שחזרתי בתשובה, הייתה מישהו שמבזה אותי בלי הפסקה. מי? אמר לי, אשתי. אתה אומר, תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה נראה, תראה איך אתה מתנהג. מי צריך את הדת הזו? מאז חזרת בתשובה, לא יוצאים, לא נהנים, לא מבלים. אומר, למה לא נצא? מה, לא מוציא אותך? אתה מוציא אותי, מה מוציא אותי? פעם היינו הולכים שבת. לא מתאים לי החיים האלה. עכשיו אומר לי הרב, אני יש לי לא רוצה יותר מדי פרטים לתת, יש לי רק בנות, יש לי בנות, אני מת על הבנות שלי. לא יכול בלי הבנות שלי, יש לי 4 בנות. 4 בנות רבנו. 4 בנות יש לי. מה, אני אעזוב את הילדות שלי? אני לא יכול בלי הילדות שלי. אשתי הציבה לי אולטימטום, אמרה לי, אם אתה ממשיך להיראות ככה, אני רוצה גט. אומר לי הרב, אתה יודע, אני ברוך השם, אני קניתי בית ביזע ודמעות. אני אין לי כסף בצד. התחילה לדבר איתי גירושים, הסכמים. אמרתי לעצמי, אני מתגרש, אין לי ילדים. אני אעבוד רק בשביל לתת לה, איפה אני אחיה בחוץ? עשיתי חשבון, מה אני להתגרש? טוב להתגרש. מאיפה אני אשלם לה את הגירושים? רוצה מזונות, רק המזונות זה המשכורת שלי. החלטתי שאני לא מתגרש. אמרתי לה, מה את רוצה שנעשה? אמרה לי, אני רוצה בשבוע שאנחנו פעמיים, פעם אחת מסעדה או קפה, פעם אחת יציאה לבר ופאב, ושבת נוסעים לאיזה מקום, סחנה, כנרת, ים, חוף. הנה יש לנו פה חוף, ראשון מערב, אני רוצה ים. לא יהיה, רוצה גט. הוא אומר, התחברנו לאיזה זוג שהביאה, יש לה חברה טובה, בעלה שיהיה בריא, אך בעלה הזה שיהיה בריא, הוא סוחר סמים, הוא
ונפלתי לדיכאון כי היא הוציא אותי מהתשובה. איזה כיף היה לי בתשובה, הרב. איזה שבתות חוויתי, הרב. איזה כיף הבנות שלי ישבו סביב השולחן. איי, הרב, איזה בנות. 4 ילדות, יש לי 13, 11, 9 ו-7. כל שנתיים, הרב, אתה לא יודע, מתי זה כל זה? אמר לפני 5 שנים, הרב. מה קרה? למה אתה הגעת לזה? אומר, נפלתי לדיכאון, אין לי את השבת יותר. התחלתי להרגיש. הבנות שלי כבר זה לא את השבת, חברות, אייפונים, זה. אני איבדתי את הדרך, הפסקתי לבוא לשיעורים, הורדתי ציצית, מה קרה? אומר, ויום אחד נפלתי למשבר, אמר לי, צדיק, אח שלי, אח שלי, עזוב אותך שטויות. בוא, אני אתן לך משהו לטעום. מה שהרגשת בתשובה, זה כלום לא בנו שתרגיש אחרי משנה, אתן לך, בוא, צדיק שלי. אומר הרב, ערב שבת, אני בדיכאון, יוצאים למרפסת אצלי בבית, הוא נותן לי את המנה הזאת, אני מרגיש באותו רגע אלוקים. אומר לי הרב, היום אני עושה קרק, אני עושה זכוכיות. אתה יודע מה זה זכוכיות, הרב? זה בלב, בערב אתה מרגיש אלוקים, בבוקר אתה מרגיש שטן, אתה בא לך לתלות את עצמך. תראה איך הגעת לזה. אומר, אני מכור. היום הבת שלי הגדולה בת 18. מחליפה חברים כמו גרביים. הבת שלי הקטנה יותר, בת 16. עזבה את הבית ספר, רוצה לעבור לגור באילת עם החבר שלה מהכיתה. בנות, בנות שלי שהיו, שנלחמתי לרשום אותם לבית יעקב. היום הבנות שלי בבית עשיו. אמרתי לו, ואיפה אשתך בכל הסיפור? אומר, אשתי? אתה יודע איפה אשתי היום? אשתי מטיילת. אשתי אומרת לכולם, אני טיפלתי בו שנים בנרקומן הזה. אני לא יכולה לשרוד עם הנרקומן הזה. איזה חיים יש לי עם נרקומן עושה סמים? הרב, תגיד לי, יש לי סיבה לחיות? 4 ילדות הלכו ככה. גבר טוב רצה לחזור בתשובה, הלך ככה. וגם היא הלכה. היא רק לא יודעת שהיא הלכה. למה? כי אומר שלמה המלך ואיוולת בידיה, תרסר. את בידיים שלך הרסת אותו.